הספיישל אילת שלנו התחיל בקוקטייל מיוחד שפתח את סוף השבוע שלנו כאן. הסלבים האורחים וגם אנחנו התכנסנו במסעדת הבשרים קאסו דה ברזיל. תראו מה היה שם. היי אוש, אז אנחנו מתחילים את הסופש המטורף שלנו באילת, כאן בקאסו דה ברזיל, קוקטייל לפנים. בואו נראה מי נמצא כאן. מהרגע שנחתנו, אני לפחות שאני נוחת באילת ואני מקבל את הגל חום הזה, כבר עושה לי טוב, אמרתי לה, אני מת על המזג האוויר הזה. כשמדברים על אילת, מיד חושבים על שני דברים, שמש וים. שמענו שיש פה ים, חוף ים לא רע, כאילו, ואילת שמש. יש שמש טובה, ואני אגיד לך את האמת, לא תכננתי כלום, באתי, נזרוק את הטלפון בצד, אין לי כוח לענות את הטלפונים, ל-SMSים. בא, נזרק, עם חברה שלי יפה מאחורייך, עם אשתו. וזהו. במשרד התיירות רוצים שתדעו שיש בה עכשיו הרבה יותר מזה. אז אחד הדברים שאנחנו, התאגיד, מפתחים עכשיו, זה את אילת מזווית אחרת. מה זה אילת מזווית אחרת? לא עוד בטן גב. מעכשיו אתם יכולים ליהנות מאילת, אילת אטרקציות, אילת אקסטרים, אילת פסטיבלים, אילת תרבות. אני רואה שאתם גם חברים מחוץ לצילומים של זרור אימפריה. זאת אומרת, ברור. אנחנו עושים הרבה דברים ביחד, משחקים כדורגל ביחד גם, בנבחרת האומנים. משחקים טניס. בגדול, חברים רק בחוץ, כי בתור דודה אני לא סובל אותם. מה אתה צוחק המזדהן? יריית הפתיחה לסוף השבוע ניתנה במסעדת קאסו דו ברזיל, לשם הגיעו הסלבס להתמנגל ולאכול, חלקם עם קצת רגשות אשם. לפני איזה חצי שנה הייתי צמחונית לאיזה חודשיים, ואז אמרתי, אני אהיה טבעונית, והחזקתי שבוע, ואז אמרתי, אני חייבת מקדונלדס. אני הכי מעודד את הצמחוניים ותומך בהם, כמו תומך לחימה, אבל אני לא שם. אנחנו מה זה צבועים בזה. אז כן, רגע לפני ששי ושני הוכתרו כמנצחים הגדולים של המרוץ ל1,4,000,000, רז ואלכסה בילו להם באילת, והם לא היחידים. גם גל וליאל היו שם בסוג של ירח דבש ראשון, שבועיים אחרי החתונה, ועכשיו נשאלת השאלה המתבקשת. כמה קראת? אני לא יודע. אתה לא יודע כמה... אני לא רוצה להגיד לה שלא יעלה לה למעלה, שלא בטעות תרצה למשכן אותו או משהו. אתה לא רוצה להגיד כי אתה לא יודע או כי... אני יודע. 5.3. שווה? השקעתי, מה? אז איך הרגשה להיות נשואים? אין ספק שאני מרגיש... כאילו אותו דבר, אבל יש את השינוי, עם טיפה יותר מחויבות, אתה בא יותר לקראת. לפני זה לא היה לך מחויבות? כן, אבל יכלנו לריב, ויכלתי לשלוח אותך הביתה, או שתשלחי אותי הביתה, או שיכלתי לישון בסלון, או ההפך. גם עכשיו אתה יכול לישון בסלון כפרה. עכשיו אנחנו חייבים להשלים לפני שאנחנו יכולים לישון. ואיך אתם עם מוזיקה ברזילאית? אנחנו פה בקאסו דו ברזיל. את רוצה לבחון את צעדי הריקוד שלי? תנו לנו איזה מוב. אל תבחני אותי. זה שאני ארקיד אותך.